בסוף, מאיש ביטחון שעוזר לאנשים ומציל נפשות, הפכתי לאיש פיננסים שעוזר לאנשים ומציל נפשות. אני עבדתי שנים בעולם הביטחון. אחרי שנפצעתי, בעצם הבנתי שאני לא יכול לחזור להיות לוחם ולחזור לעבודה שלי, אז הבנתי שאני צריך למצוא משהו אחר, משהו עם משמעות, משהו עם שליחות. תמיד הייתי טוב עם כסף ועם מספרים, וידעתי שזה המקום שלי. ידעתי שזה המקום שאנשים הכי צריכים בו עזרה. בגלל שהם לא יודעים איך להתנהל עם כסף, כאן אני נכנס לתמונה. ואני לא מאשים אנשים שהם לא יודעים להתנהל עם כסף. לכל אחד יש מומחיות, וזאת המומחיות שלי. הטייטל אולי השתנה, אבל המטרה היא אותה מטרה. כל המטרה שלי היא לעזור לאנשים. אני עוזר לאנשים ביום-יום שלי ואני נותן את הכי טוב שלי, כי בסוף כל הכוח בשבילי הוא עולם ומלואו. בסוף, מאיש ביטחון שעוזר לאנשים ומציל נפשות, הפכתי לאיש פיננסים שעוזר לאנשים ומציל נפשות. אני עבדתי שנים בעולם הביטחון. אחרי שנפצעתי, בעצם הבנתי שאני לא יכול לחזור להיות לוחם ולחזור לעבודה שלי, אז הבנתי שאני צריך למצוא משהו אחר, משהו עם משמעות, משהו עם שליחות. תמיד הייתי טוב עם כסף ועם מספרים, וידעתי שזה המקום שלי. ידעתי שזה המקום שאנשים הכי צריכים בו עזרה. בגלל שהם לא יודעים איך להתנהל עם כסף, כאן אני נכנס לתמונה. ואני לא מאשים אנשים שהם לא יודעים להתנהל עם כסף. לכל אחד יש מומחיות, וזאת המומחיות שלי. הטייטל אולי השתנה, אבל המטרה היא אותה מטרה. כל המטרה שלי היא לעזור לאנשים. אני עוזר לאנשים ביום-יום שלי ואני נותן את הכי טוב שלי, כי בסוף כל הכוח בשבילי הוא עולם ומלואו.